איש נוחה שלך. לא, רק, ואני מוריד את זה ליוטיוב. אבל יש לי כבר בשנה וחצי האחרונים יותר מ-30,000 סרטים. עכשיו, זה סוג של דאטה בייס, ויש לזה סוג של ביקוס, אנשים נכנסים ואפילו עוקפים, מה אני עושה, איפה אני עולה. אני לא קליף לזה, אתה דיברת על הער. אבל זה סוג של...